אז איך מכרתי בוץ ים המלח ב1,000,000 ש"ח מבלי לזוז מהכיסא? אז זה הסיפור של האפליקציה הראשונה שיצרתי, סנדרו, ציור בחול, שעברה את 10 מיליון ההורדות. אחרי כמה חודשים של טיול אחרי הצבא במזרח וניסיון בתכנות, חזרתי לארץ ב-2011 והחלטתי שאני לא הולך לשום ראיון עבודה בחברת הייטק שלא תשאיר לי סיכוי לאכול את הדרך לחזרה החוצה מרוב פיתויים. החלטתי לנסות לפתח אפליקציה שעונה על צורך חיוני ובסיסי לכל אדם, ניאנדרטלי או לא, לצייר על החול. מצאתי את התירוץ האולטימטיבי ללכת לחוף ביום העבודה ולהתחיל לצלם גלים, ולחפש חול בת ימי אותנטי בלי בדלי סיגריות, וגם לרדוף אחרי עונה. פקח חופים האשים אותי שאני שם כדי לצלם ביקיני, שזה בולשיט כמובן, כי היונה הייתה טופלס. השלב השני היה לתכנת את החול, מה שהקנה לי את התואר המכובד, מתכנת חול. כשהראיתי את האפליקציה הראשונית לחברים ומשפחה, הם היו מאוד נלהבים ועודדו אותי עם משפטים כמו גם בחינם לא הייתי משתמש בחרא הזה. אחרי כמה חודשים שהאפליקציה הייתה בשוק של אנדרואיד, היא הגיעה לטופ 10 בקטגוריה. אמריקאים אהבו אותה, ואפילו רוסים שתקועים בשלג ללא שום סיכוי לראות חוף ים. סנדרו מתחילה לעשות $100 ליום. הרבה חול ויש מה לאכול. הוספתי בוט של ים המלח, שגם אני אוכל להגיד שמכרתי ים המלח לאמריקאים אחרי הצבא, ועם הזמן אני משפר אותה ומוסיף אתגר אשלם את הציור, ומבצע אופטימיזציות לחנות ולאפליקציה, ואז יום אחד אני מגלה בטוויטר תמונות של כיתות חכמות בארצות הברית שמשתמשים בה עם אייפדים כדי ללמד ילדים איך לאיית. וואו! כל כך שונה מהמחשבה הראשונית שהייתה לי כשיצרתי אותה, עכשיו אנשים לא יצטרכו להתאמץ ללכת עד לחוף כדי לשלוח לחברה שלהם תמונה של I love you. בגלל שזאת אפליקציית ילדים, רוב הרווחים הגיעו מפרסומות וחלק מרכישות בתוך האפליקציה, ובמרוצת השנים האפליקציה עברה 10 מיליון הורדות ויותר מ1,000,000 שקלים ברווח. מה זה נתן לי? בעצם, חוץ מקצת כסף. התחלתי להיות עצמאי וליצור מה שבא לי, לטייל בעולם וללמוד קצת סינית, כמובן. לעבוד מכל מקום, בלי פקקי תנועה ולחץ, בעצם להיות נווד דיגיטלי. להפסיד הרבה אוכל של הייטק. והכי חשוב, לא ללכת לרעיון עבודה בחיים. תזכרו שזה בסדר גמור וגם מומלץ ללכת אחרי התשוקה שלכם, להיות לפעמים סלמון ולשחות נגד הזרם, ולא ממש להקשיב לאנשים. לנצל את שנות ה-20 כדי לקחת קצת סיכונים, להתנסות, ולא לתרץ לעצמכם, אולי אני אנסה את זה אחר כך. רק כדי להיתקע בעתיד עם הרבה תהיות מעצבנות של מה אם הייתי עושה את זה? אם אתם רוצים לעשות משהו, תעשו את זה כל עוד יש לכם חופש יחסי, ולמי שצריך תרגום כל עוד אין לכם ילדים. והיום יש לנו AI ו-ChatGPT ויכולות שונות ומגוונות, ואם אתם יוצרים ובמיוחד מתכנתים, אתם יכולים למנף את זה בדרכים שונות ומגוונות כדי ליצור תוכן או קוד הרבה יותר מהר ולממש מוצרים ויצירות בזמן שיא. אתם רק צריכים לנסות ולהתנסות. זה המפתח. דבר אחרון, רק אתם יכולים לקנות מחדש את הזמן שלכם, שהוא כמובן יקר ערך יותר מכסף. וכשאתם הולכים לצלם בסתר בחוף בחורות בביקיני, תגידו שזה בשביל אפליקציית ציור של חול או משהו. תחתוך את הפאנץ' הזה. אנשים יחשבו שאתה שוביניסט.